יש פה חיילים, קצינים, שהתגייסו לתוך המלחמה, לא מכירים מה זה שגרה. יש אנשי מילואים שנתנו שני שליש מהשנה, אולי יותר, שמו הכל בצד, מקבלים גיבוי מדהים מהמשפחות, ופשוט מתייצבים, אומרים הנני, יחד, כקבוצה, כיחידה, טייסת, גדוד, עד שהמשימה תסתיים. זה שלנו, העניין הזה. ואני רוצה לפנות אל מי שמראש קשר את יהודו ללבוש מדים ולשרת את מדינת ישראל. מי שבסדיר, בקבע, נגדים, קצינים. אני רוצה לפנות אליכם ולומר שזה פשוט מדהים לראות איך כל אחד נותן את המקסימום, עושה עבודה סופר מקצועית, כתף אל כתף, עם כל השותפים שיש לנו כדי לממש את ה... כדי לנצח במלחמה. כשאתם ניגשים לשולחן החג, מי שיוצא הביתה. אבל גם מי שבמהלך החג נמצא את החלון, אני רוצה שתאמרו למשפחה, מפקד חיל האוויר מאוד גאה בכם. כל אחד מכם. מאוד גאה. תמשיכו ככה ועד הניצחון. טוב.